לדמות. זה נקרא להכיל, זה... תחשבי, תחשבי. מה הבנת? מה זה לא? בואי נחשוב מה זה לא. להגיד אני רוצה את זה, זה לא נקרא להכיל את זה. להגיד אני רוצה את זה, זה לא נקרא להכיל את זה. למה לא? כי להגיד אני רוצה את זה, בעצם לא נכנס בזה, אני לא רוצה את זה. כאילו, כי זה גם צורה, להגיד אני רוצה את זה. אז מה אם אני לא רוצה, מה עם האפשרות של אני לא רוצה את זה, מה איתה? יש מה שאני אומר, יש, אני רוצה לאכול, דוגמת, במונית עכשיו. יש, אני רוצה שיהיה שקט. יש, אני לא רוצה שיהיה רעש, אוקיי? עכשיו, כרגע יש רעש. אבל יש להכיל, מה הכוונה? להכיל זה לפניהם. אני רוצה עכשיו להיות במונית, אני לא רוצה עכשיו את הרעש, אבל אני נמצאת מחוץ לשנייה, מחוץ לאני רוצה ואני לא רוצה. אני נמצאת במקום שבו אני כאילו מסתכלת על הכל, את כאילו יוצאת מהמונית, יוצאת מהגוף, יוצאת מהתודעה של עצמך, יוצאת מהעולם, וכי אני נמצאת בחוץ, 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 בשום מקום. איפה את נמצאת? בשום מקום, ואת אומרת, אני מכילה את הכל. זה הכל עבורי אותו דבר. זה נקרא השתוות, סוג של השתוות. מה הבנת? מה שהבנתי שלהכיל שזה לדוגמה אם אני רוצה משהו, אם יש את רוצה משהו אז אומר שיש את לא רוצה משהו. אוקיי, אז מה זה להכיל? וכשאני נמצאת במציאות מסוימת ויש לי את רוצה משהו ואת לא רוצה משהו, להכיל זה בעצם לצאת מה... לצאת בפרספקטיבה קצת אחורה מהצהר, לא רוצים להסתכל על זה ממקום אחר. מאיזה מחוץ מקום? לזה. מאיזה מקום? מפרספקטיבה של המציאות. זה לא קצת החוצה, זה לצאת החוצה לגמרי. את צריכה לצאת לשום מקום. לצאת לגמרי לגמרי, זה לא שאני יוצאת החוצה, כי אז את עדיין בתוך גבול. לצאת לגמרי, לצאת מכל ההגדרות של הטוב והרע, לצאת מכל ההגדרות של הזמן והמקום. זאת אומרת, לא נגיד שאת... לצאת מכל ההגדרות. מבחינתך את מגיעה למצב שאת לא מבדילה בין יש רעש לאין רעש. את לא מבדילה בין אני במונית לבין אני בספארי עם האריות. את לא מבדילה בין שום דבר, לבין אני בירח. לא מבדילה. כאילו, איך לצאת זה דבר אחר? גם אם אני נמצאת מחוץ לכל המקום, מחוץ לזה. אבל את חובה את זה אחרת. אם היית, אם כשהיית, אם כשאותה אחת הייתה צועקת, את היית בחוויה של צמצום, מה הכוונה? צמצומת חווית, אני עכשיו במציאות שבה צועקים. אבל אם תוך כדי זה היית בחוויה, אני בירח, אני בחלל, אני פה, אני שם, אני בכל המקומות בו זמנית, אז את לא יכולה לכעוס על זה. מה שאני לכעוס על זה, אני בכל המקומות. עכשיו, מה שקשה לך להבין, זה איך להגיע לזה. לא יצויר שתוך כדי שהיית שם, הייתי אומר לך, טוב, תלחצי בכפתור ותעברי למקום אחר, אה? זה פותר לך את הבעיה, נכון? זה פי, אז הבעיה הייתה כי את הגדרת, אמרת, זה לא דומה לזה. אמרת, להיות בשקט זה לא דומה ללהיות ברעש, עשית הפרדה. נכון. ואז אמרת, אני לא רוצה את הצורה הזאת, לא רוצה את הצורה של, של הרעש, רוצה את הצורה של השקט. אבל אם עכשיו היית מחוץ לכל המקום, בשום מקום כאילו, אז אין לה שום בעיה. שתצעק או תצעק, אין לי, את לא יודעת אפילו שאת במונית, מה אכפת לך שהיא צועקת? זה פשוט קשה לדמיין את החוויה. בסדר, בסדר. זה גם כאילו אני שם, ובאמת התפיסה שם באמת משתנה. וזה בו זמנית את שניהם, אה? וזה בו זמנית את שניהם. עכשיו, בואי אני אפשט לך את זה יותר בשבילך. אני מבינה שאם אני ארצה את המציאות, זה הבעיה שלי לא הכעס. אני לא רוצה שתרצי. תראי, אני לא אומר לך תרצי את זה שהיא מרעישה. כי אם את תרצי את זה שהיא מרעישה, את לא תעשי בכלל שום דבר. את תרצי את זה שאת רעבה, ואז תמותי, בסדר? אני אומר לך, תרצי את זה שאת רוצה לכעוס עליה. אבל למה שאני ארצה את זה? למה שאני ארצה להרגיש רע? אז אני אומר לך, תדעי לך שזה את בבחירה חופשית בוחרת לרצות להרגיש רע. אני יודע שזה לא נראה לך הגיוני שאני ארצה להרגיש רע, מה פתאום? לא הגיוני, אני מסלול להרגיש רע. את
אני מבינה שהסבל הוא כאילו ברצון. אם הייתי יודעת שאני בוחרת לסבול... את הרצון עצמו. את הרצון עצמו. אני יודעת שלא הייתי סובלת. כי הבעיה ברצון. אני מבינה את זה. כן, אבל את לא אומרת, אבל זה לא אני בוחרת את הרצון. טוב, כי אני לא שם. לא, רגע, אני לא בוחרת את הרצון, כי כשאת מסתכלת לתוכך, את אומרת, זה הוא בוחר את הרצון, זה לא אני בוחר את הרצון, נכון? נכון. אז מי בוחר את הרצון? כרגע הוא. לא, מי זה הוא? המציאות. עכשיו תתרכזי טוב, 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 טוב. טוב, טוב, תתרכזי, אוקיי? אם באמת, עכשיו תתרכזי, נגיד שעכשיו את נוסעת במונית, בסדר? אוקיי. עכשיו, ואז היא צועקת עם האישה. עכשיו, אם היית חובה, עכשיו, את יכולה לספר לי שאין לך בחירה. לספר, את יכולה לספר מה שאת רוצה. אבל אם באמת היית חובה, המציאות בוחרת לי להיות קיימת, המציאות בוחרת לי לרצות שהיא לא תרעיש, המציאות בוחרת לה להרעיש, כי מי מחליט שהיא תרעיש? גם המציאות. אוקיי, אז המציאות בוחרת שהיא תרעיש, המציאות בוחרת שאת תהיה שם, המציאות בוחרת שתראי אותה, היא יכלה לעשות שהיא תרעיש ולא תשמעי אותה, נכון? המציאות רוצה, יכול להיות שהיא גם לא שם בכלל, אבל המציאות רוצה שתחשבי שהיא שם, יכול להיות שהיא גם לא מרעישה, אבל רק חושבת שהיא מרעישה. אוקיי? אם היית חווה את זה, באמת, תמיד, מה זה אומר תמיד? שכשאת עושה כן עם הראש, את מבינה שזה המציאות עושה כן עם הראש, אוקיי? תמיד, תמיד. שכשאת ישנה בחלום ומישהו אומר לך בואי, את מבינה שזה המציאות מדברת לעצמה, אומרת בואי. אם היית חווה את זה באמת, היית נעלמת במרכאות והיית הופכת להיות המציאות. נכון. כי לא היה יותר את. רגע, רגע, רגע. לכן, את לא באמת חובה שאין לך בחירה. אני כאילו, אני מבינה את זה בראש, אני לא חובה את זה. כן, כן, זאת הבעיה, זה מה שאני בא להגיד. לכן, עכשיו, מה שאני בא להגיד, אם תתבונני בזה מספיק, אם תסתכלי מספיק מה קורה מאחורה, כאילו שכשאת רואה אנשים זזים, את כאילו לא תראי אנשים זזים, תראי משהו מוזיז לאנשים. אוקיי? וכשאת רואה אנשים מדברים, או משהו זז, או כל תנועה, כל תנודה, או כשאת רואה קיר, את לא רואה קיר עומד. את רואה משהו שעושה קיר עומד. הכל. בסדר? עכשיו, נגיד שאת מסתכלת, נגיד שאת יוצאת, את מסתכלת, רואה את העולם. בסדר? את לא רואה עולם קיים. את רואה משהו שעושה את העולם. הייתה לי פעם חוויה כזאת שראיתי אנשים וראיתי אותם כחלק... כן, אבל היה לך חוויה קטנה כזאת, כן, קטנה, קטנה. אז מה, זה תרגולת של דיבורת הזאת? זה מעניין, כאילו, נדיר לחשבו שאני שם או שאני לא, כאילו, ככה הבנתי, זה אוקיי, אני לא, אוקיי, מה זה חוויה קטנה? אני רוצה להסביר לך. נגיד שאת רואה אנשים הולכים ואת אומרת, אני רואה שמישהו מוזיז אותם, זה לא מספיק. נכון. למה לא? כי זה לא שמישהו מוזיז אותם, זה אין אנשים, אין פה שום ישות מלבד הישות הראשונה. נגיד הבובה, אני מחדד לך, נגיד שיש בובה ויש חוט, תיאטרון בובות, הבובה זזה, ומישהו מוזיז אותה עם החוט, נכון? אבל מי שמוזיז אותה והבובה זה אותו אחד? לא, יש בובה, יש את מי שמוזיז אותה, ויש חוט שמחבר אותם. אבל הבובה זה לא זה שמוזיז את ה... הוא לא המוזיז, הוא לא הראשון, נכון? הוא לא המסודף, הוא לא האלוהים. Okay. עכשיו, אם מי שמפעיל את התיאטרון בובות יפסיק להוזיז את הבובות, הבובות לא יזוזו, אבל הם ימשיכו להיות קיימות, נכון? זה לא שהוא מקרין אותם. כאילו שהוא, אם היית אומרת הוא מקרין אותם, והוא מוזיז אותם תוך כדי שהוא מקרין אותם, את אומרת אם הוא יפסיק להקרין אותם, גם לא יהיו קיימות. לא רק שהוא מושך אותם בחוטים, הוא מהווה אותם, זה נקרא ההוויה. תסבירי מה הבנת אותי. לא כל כך הבנתי. אז תסבירי מה כן הבנת. מה שכן הבנתי, זה ש... זה לא מספיק ההבנה שכביכול מישהו מזיז את האנשים על חוטים. זה... למה לא? זה עדיין סוג של חוויה שעדיין, כאילו, התרובות הלכותיים האלה נפרדות מהמישהו שמזיז, כי זה לא באמת אותו אחד. שהן יכולות להיות קיימות בלעדיו. הן לא יכולות לזוז בלעדיו, אבל הן יכולות להיות קיימות בלעדיו. נגיד שאני מוזיז את הבקבוק, אז נכון שאני מוזיז אותו, אבל אם אני לא זיז אותו, הוא עדיין יהיה קיים.
זה לא שאני גורם לו להיות קיים. כאילו, כשאת רואה את בקבוק, את לא רואה אותי. כאילו, את רואה את זה משהו אחר. אבל אם נגיד את רואה הולוגרמה, דוגמה, נגיד את רואה הולוגרמה שזזה, אז אם יחבו, גם לא יהיה את ההולוגרמה, לא רק שהיא לא תזוז. עכשיו, יותר מזה, נגיד שאת עוצמת את העיניים, ואת נגיד מדמיינת פיל זז. הפיל קיים באמת? הוא קיים. הוא קיים. אבל מה הוא? הפיל הוא את. זאת אומרת שהפיל אומר, אני פיל, אני גדול, ועושה ועושה, אבל הוא רק... כי מהפרספקטיבה הזאת אני צריכה לראות את העולם, כאילו. כן. שזה לא רק שאני מוזיזה את הפיל, אני הפיל. נכון? כן. עכשיו, כשאת רואה את האנשים, זה לא שטוב מישהו מושך אותם בחוטים. לא, לא, זה משהו עכשיו מחזיק אותם שיהיה קיים. משמעבה אותם. כן, כן. עכשיו כשאת רואה חדר, יש משהו שעושה את החדר הזה. עכשיו, כאילו, ממש את חובה את זה, את מבינה? כאילו, אם את מבינה את זה, את חובה את זה. ואם את באמת חובה את זה, אז את נעלמת, כאילו אין לך הרבה משמעות פה, אז את הופכת להיות הראשון. שאני לא מבינה את זה, כי אני לא חובה. ברור, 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 אבל אנחנו מדברים על זה עכשיו. מה הבנת? מה שאני הבנתי... ותשימי לב שיותר ויותר זה מאחד את הדברים. להגיד, הוא מפעיל אותי, זה עדיין הפרדה. יש אני, קיים בלעדיו, יש הוא והוא מפעיל אותי. לא, לא, זה לא הוא מפעיל אותך. הוא ממלא אותך. הוא מהווה אותך. זה מעבר. עד שאתה כאילו נעלם לגמרי, כאילו עד שלא רואים אותך יותר. תסבירי. זה... להגיד שמישהו מפעיל את הכל הלחוטים, זה... זה הבורות הלחוטים האלה יכולות להיות קיימות גם בלי מישהו שמזיז אותם. ואם אני רואה את זה כמשהו שמהווה את זה... כמו לדוגמה. כמו לדוגמה... אותו פיל שאני יכולה לדמיין אותו, הפיל הזה הוא קיים, אבל הוא קיים כחלק ממני, כאילו אני מהווה אותו בעצם. איפה הוא קיים? בתוכך. בתוכי. הוא קיים? איפה הוא קיים? הוא לא קיים. הוא קיים ולא קיים. הוא פה זמנית. כן, הוא גם קיים וגם לא קיים. עכשיו נגיד שהפיל... עכשיו נגיד... אוקיי, תמשיכי. והרעיון הוא בעצם להיות את המציאות כמשהו ש... כמשהו שמהווה את המציאות. נכון. משהו מהווה את הכל כל. כן, שלא רק תראי משהו, כן. זה חוויה אחרת, עכשיו תסתכלי. נגיד שהפיל, שעכשיו את מדמיינת פיל, והפיל אומר אני. מי זה אומר אני? אני. הפיל אומר אני, אבל מי באמת אומר אני? אני. את. עכשיו, הפיל כשהוא אומר אני, הוא יודע... שמישהו אומר, שמישהו גורם לא להיות קיים ואומר אני דרכו? לא. הוא מבחינתו, מה זאת אומרת? אני אפיל, הולך, זז, פועל, עושה מלא דברים. הצלחתי בחיים, לא הצלחתי. יש לי תוכניות, מלא דברים, יש לו מלא ביזנס. הוא מפחד למות לדוגמה. הוא בטוח שאם הוא יעבוד קשה הוא לא ימות. כל מיני סיפורים כאלה. אבל מי באמת אומר אני? את אומרת אני. נכון? עכשיו את כמו אותו פיל. אני מדבר ברצינות, אני לא צוחק איתך. אני יודע שקשה לך להבין את זה, אבל ככה זה. זהו, אני מבינה את זה בתיאוריה. כי אותו אחד, הוא כל כך עשה את זה משכנע, עכשיו בטוחה, מה זאת אומרת? אני מכיר, הנה אני, רציתי, עשיתי, זה אני בטוח. אבל גם בחלום, זה 100%, גם כשאת חולמת חלום, זה 100% אמיתי לך. נכון. כאילו, אין לך שום אפשרות לדעת, אולי עכשיו את לא בתוך חלום. תעד שאת לא? אולי את בתוך חלום. לא, יש מין קטע כזה של חלום, זה אבל... תסבירי, תשכנעי אותי, אולי את בתוך חלום. מה? עכשיו? כן. יכול להיות. לא, את באמת מבינה את זה? לא, אני לא באמת מבינה את זה, אני אומרת ש... כן, יכול להיות, אבל אני לא באמת מבינה את זה. למה? מה ההבדל? איזה הבדל יש? עכשיו, זה לא אולי בתוך חלום. את כרגע בתוך חלום. אז איך אני מבינה את זה? רגע, קודם כל אני שואל, אולי את בתוך חלום. אולי.
מה את חושבת? לא יודעת. את לא יודעת. אז בואי נבדוק. יאללה, בואי נבדוק. איך בודקים? איך בודקים? זה לא עוזר. זה עוזר? את בתוך חלום, צובטת את עצמך. זה לא עוזר. מה שאני מבינה, כשאני חולמת חלום רגיל, זה האחיזה היחידה שאני יכולה בינתיים לאחוז, וכשאני חולמת חלום רגיל, זה נראה לי כל כך אמיתי, ואני מבינה שבראש שלי אני מכילה את כל המציאות שיש לי בתוך חלום, אז כאילו, אז למה שזה פורה אותו דבר? כלפי משהו מעליו. כן. והוא שמעליו, זה מעליו ומעליו ומעליו, עד שמגיעים לזה שאין שום דבר. אוקיי, את עושה את הכל. הראשון זה את, זה מה שחשוב. מה שחשוב שתביא לי שהראשון הוא את. אוקיי. אז בואו נמד את זה. מאוד פשוט. איך חווים את זה? איך חווים על ידי שמבינים? קודם כל, את מבינה שאם היית בחוויה הזאת, לא היית כועסת, כאילו, היית כועסת על זה שהיא צועקת. אבל לא באמת כועסת. מה אני כועסת? את כועסת, אבל זה כמו שמשחק לשש בש, לא מעבר לכך. כאילו, מה יש לך לכעוס? באמת היית מבינה את זה. כאילו, אם היית מבינה את זה, שהכל טוב, ואני עושה את הכל, והכל, כאילו, מה אני כועסת? אני באת בתוך חלום של עצמך, מה יש לך לכעוס? או לפחד, או מה העניין? בוא נבין. רגע, זה הבנת? כן. תסבירי. אם הייתי מבינה שאני בתוך חלום, והמישהי במונית הזאת הייתה... של עצמך. של עצמי. לא, אולי את בחלום שלה. מה הבדל, תכלס? נכון, אין הבדל. אני יודע שאין הבדל. מה זה משנה אם חלום שלו או שלה? אני יודע שאין הבדל. רציתי לראות אם אני מבינה שאין הבדל. אז אם אני מבינה שאני בתוך חלום, אז בעצם מה שייך לכעוס פה? אם אני באמת מבינה שזה חלום. על מה לכעוס? על מה לכעוס בדיוק, כאילו? לא, את יכולה לכעוס. על זה גם, אבל על זה שהיא מפריעה לך או משהו כזה, אבל את לא באמת. רגע, אבל זה שאני מבינה שאני בתוך חלום, אני עדיין חווה שאני קיימת. אז מה אם אני מבינה שאני בתוך חלום? כן, אבל את לא קיימת, זה לא אני קיימת וזה נגד רצוני. זה אני רוצה שאני... זה אני רוצה שאני... נגיד שעכשיו את מדמיינת, נגיד שעכשיו את מדמיינת את עצמך, נגיד הולכת, נגיד מדמיינת את עצמך הולכת ברחוב ונופלת. עכשיו, עכשיו תחשבי שבאמת הלך, תחשבי עכשיו, שנייה, לא תדמייני. הלכת פעם ברחוב ונפלת, עכשיו תזכרי בזה, עכשיו כשנפלת, כעס נגיד, כן. כן. היי, דבר נתקל בעמוד, חטף מכה בראש, אפשר להגיד כעס, נכון? דוגמה, בסדר, אז מה, עכשיו. כשזה קרה לך כעס, נכון? למה העמוד וזה, נכון? עכשיו, תדמייני שעכשיו, תדמייני את עצמך עכשיו הולכת ונתקלת בעמוד ומקבלת מכה. את עכשיו כועסת על זה שקיבלת מכה בתוך הדמיון שלך? אם אני באמת מבינה שזה הדמיון שלי... עכשיו, תדמייני את עצמך עכשיו הולכת ומקבלת מכה בעמוד. אז אני כועסת על העמוד עליו. לא, אבל את כאילו יכולה לכעוס, למה קיבלה מכה, למה לא התקלת? איך את יכולה לכעוס? את עושה את זה עכשיו. אם הייתי מבינה שאני... לא, אם עכשיו את מבינה, נגיד שעכשיו את מדמיינת, עכשיו תדמייני. כאילו, דמיינית, כאילו, תסתכלי עכשיו, דמיינית עצמך כאילו הולכת ומקבלת מכה בעמוד. אוקיי. את יכולה לכעוס על זה שקיבלת מכה בעמוד? זה את עושה את זה. אם את במודעות ואת מודעת לזה שאת עושה את זה, את אומרת... המישהי שאני מדמיינת אותה, נראה לי עכשיו כן כועסת. נכון? אבל זה לא בעיה שלך. אבל זה לא בעיה שלך. את לא כועסת על זה, נכון? יכול להיות שהיא מקללת את זה, אבל את... מה, מחשבות מכעיסה אותי. מה? מחשבות מכעיסה אותי. כי את עושה דימוי למשהו שקרה לך באמת, שאת חושבת, כן, אבל קרה לי גם דברים כאלה לא בשליטתי. אוקיי. מה שאני בא להגיד... אם היית חובה שאת הראשון, אז מה שייך שיהיה משהו נגד רצונך? אם אני עושה את זה, אז... כן, אז אני מגלה לך סוד, את עושה את הכל. גם מה שאני מדבר איתך עכשיו, קשה לך להבין את זה, מה שאני מדבר איתך עכשיו, זה את עושה את זה. כל מה שאני אומר לך... לא, אני לא קשור. אתה לא קשור. לא, זה את. כל מה שאני מדבר איתך, חושב וזה, הכל זה את עושה. אוקיי. אם אני עושה את זה, אז אני מבינה את זה. למה את חושבת שאני כל כך נחמד? כי אני יודע שאת מפעילה אותי. יכול להיות שאני העליון שלי הרצה ההפך, כאילו שאתה לא תהיה נחמד. אבל לא את מפעילה אותי, הוא מפעיל אותי. מי שאת באמת מפעיל אותי. אוקיי.
מה הבנת? תסבירי על מה שאת רוצה, תסבירי מה הבנת עד כה. טוב, אני הבנתי ש... אני רק אוסיף לך עוד, תקשיבי, זה נקרא פתרון שהוא על ידי הבנה. את לא משנה שום דבר במציאות. את יכולה לשנות, את יכולה לרדת מהמונית, את יכולה לעשות מה שאת רוצה. אבל עדיין יהיה לך רע, תרדי מהמונית, אז רע לך מזה שלא במונית. בסדר? תמיד יהיה לך בצורה. זה פתרון שהוא הבנה שפותרת את הבעיה. אוקיי. עכשיו, גם אחרי שתבין את זה, עוד יהיה לך קצת שאלות, בסדר? אבל אז את קרובה לסיום. הבנת? כאילו, אז אם את כבר הבנת את כל זה, בסדר, נו, יאללה. זה טיק טק, סוגרים את העניין. אבל זה הבנה בסיסית מאוד שצריך להבין אותה. עכשיו, ככל, אחר כך אני אסביר לך מה שישאר בעצם, זה להסביר לך איך את מחזקת אצל עצמך את ההבנה הזאת שתחזק לך את החוויה הזאת. אוקיי. זה, אבל זה אחר כך. קודם כל תגידי מה הבנת עד כה. כי מה שאני הבנתי זה שאם... שחוויה שצריכה... ואני יודע שקשה לך, אבל שתזכרי שכשאת אומרת מה שהבנתי, זה עכשיו המציאות מדבר דרכך. טוב, טוב, מה שאני הבנתי... כן, כן, מי זה אני הבנתי? הלו, מי את? כאילו כל מה שאני מנסה להסביר לה, זה שהמציאות עושה את זה. רגע, אבל אני צריכה גם להבין מה זה אני. כן, רגע, אבל אני צריכה להבין מה זה אני. כן, אבל אני אבל צריכה להבין מה זה אני. כן, כן. אה, זה אותו דבר, זה אותה שאלה בעצם. יש מציאות שהיא עושה את הכל, היא עושה את התסבוכים שלה אף את הכל. כאילו, זה כמו אנחנו מדברים מלא דברים, אז פתאום את חוזרת עוד פעם, טוב, אז תקשיב, אז אני מבינה. לא, אבל אמרנו שזה את. שזה את שעושה אותך פה. את לא מבינה, את באמת לא מבינה, את מבינה את זה קצת, מבינה את זה קצת. אני מבינה את זה בתיאוריה, אבל אני לא חוברת את זה. בסדר, אז תזכרי. תזכור את זה? עכשיו תקשיבי, יש לך מזל טוב ומזל רע. אוקיי. המזל הטוב זה שאת לא סובלת מספיק. שאת לא סובלת. אוקיי. אבל זה גם מזל רע שאת לא סובלת. כי אם היית סובלת, היה לך כל כך רע, שהיא אומרת, אני חייבת להבין. ואז היא מבינה, וואה, הנה, זה אני עושה. בסדר? אבל למזלך הרע, לא רע לך. או למזל... אתה יכולה לגלגל את זה מכל צד, תגידי, כן, אבל למה שאני רע? אבל בעיקרון, אם היה לך מספיק רע, זאת אומרת, אני לא מוכנה, אני חייבת להבין מי עושה, מה עושה, וזה תמיד היא זוכרת, אה, זה אני עושה. את הבנת? אבל אני לא חושבת שזה מישהו שהוא מין זה, זה מין לי זה נראה בכל אופן כמו סוג של שקר עצמי, אני באמת מבינה את זה. מה זאת אומרת, להגיד לעצמי כל הזמן לזכור את זה, זה אני רואה, אני רואה את זה. לא, השאלה אם זה אמת או שקר, השאלה... זהו, זה לא שאני, זה מה שאני שואלת. בסדר, בסדר, בסדר. זה לא עניין, אני מבינה את זה. אני מבינה את זה פה. אבל האם זה באמת ככה? ופותקים. אם זה לא ככה, אז בואי תסבירי ואחר כך נבדוק אם זה ככה או לא. תסבירי. מה אנחנו בודקים? תשאלי את השאלה, האם באמת... אני בעצם מתכוונת שאני זה כל המציאות כולה. כשאני אומרת אני ואתה מדבר איתי, זה אני גם גורמת לך לדבר איתי בצורה מסוימת, שאתה רגיל לדברים בצורה מסוימת. מחשבות, תחושות. מחשבות, תחושות, רגשות, אם ייפול עכשיו העץ, זאת אומרת שאני גרמתי לנהי סיפור. לא, זה את גורמת לקיר להיות פה. נכון. ואני מהווה את כל המציאות. את כל הגוף, את כל הלבושים. נכון. אז מי מהווה את הכל? אני, אבל זה לא מספק אותי. חכי, חכי, אתה יכולה להגיד לא אני, מישהו אחר. תגידי לא אני, אהב, מישהו אחר תגידי, אבל מי עושה את זה? אוקיי, זה לא מספק אותך. מה זאת אומרת? אני מבינה את זה. אני מבינה את זה, אני רואה את זה, אני מבינה את זה בתיאוריה, כאילו, אבל... בוא תוכיח לי שזה באמת ככה. איך אני רואה, איך אני בודקת שזה באמת ככה? מאוד פשוט. איך? זאת אומרת, מי אמר שזה ככה? אולי זה לא ככה. שאלת, נכון? אם זה לא ככה, אז מה כן? בואי נניח שזה לא ככה. אוקיי, בואי תמציא לי הסבר חלופי. אני אומר לך, שאם עכשיו מישהו מעצבן אותך, את זה הראשון, שאצלו הכל אחד, אין הבדל בין יש לי, אין אחד, הכל אחד, שהוא בדרך פלא כזאת או אחרת, עושה שתיים, ואז עושה נפרדות ורצונות וזה, ואת פה בסוף לא רוצה, אבל בעצם זה את עושה את הכל. זה מה שאני אומר. אוקיי. ואת אומרת, לא נכון.
אוקיי, אני אומר שזה התיאוריה שלי. לא חשבתי על תיאוריות אחרות. אז תחשבי, תחשבי. לא, את לא, מה זאת אומרת? לא, זה לא... כן, תמצאי לי הסבר אחר, יש לך הסבר אחר? אני יכולה, נגיד, להבין, ואני יכולה להרגיש את עצמי כחלק מהמציאות, אבל... תסתכלי, כשאני, לדוגמה, אתן לך דוגמה. נגיד שאני אוכל, אוקיי, ואני שואל את עצמי, למה אני אוכל? אוקיי. אני לא שואל את עצמי, כי זה כבר הבנו את התשובה, כי אחד ומהאחד נהיה שתיים ואוכל. בסדר, כאילו אני מבין את זה, כאילו זה ההסבר, תמצאי לי הסבר אחר. עוד פעם. אני אומר, תנסי, עכשיו נגיד את במונית, אוקיי. בסדר? והיא צועקת, או את חושבת שהיא צועקת, או את שומעת רעש. את אומרת, אני לא רוצה את הרעש הזה. יש פה רע. נכון. מישהו קיים, רעש קיים, ומישהו לא רוצה את הרעש. נכון. מי אחראי לכך שאת היא קיימת? מי אחראי לכך שהרעש יהיה קיים? ומי אחראי לכך ש... המציאות. אוקיי, ומי אחראי לכך שאת לא תרצי, שאת קיימת לא תרצי את הרעש? גם כן המציאות. ואת מבינה את זה? מציאות, אלוהים. אוקיי, אוקיי, אוקיי. את מבינה את זה? את זה אני יכולה להבין, כן. את זה כן. אתה מבין, אבל זה לא אני, זה המציאות. אבל אני יכולה לראות את עצמי כחלק מה... אני ככה ככה, את אומרת, כן, אבל זה לא אני, למה את אומר שזה אני? כן, זהו. זה, רק שתראי, שתביני, כאילו, אם היית, בסוף שתגלי שאני צודק, תגידי, באיזה הכחשה גדולה הייתי, כאילו, מה, אמרתי, זה לא אני? מה זה זה לא אני? זה אני. וכל מה אמרתי, זה לא אני, זה לא אני. נגיד ששימו אותך משהו, מה, זה לא אני, מה זה זה לא אני? זה אני, אני אשמה בהכל בכלל. הבינה? או נגיד שאת, כאילו, תגידי, מה, עד כדי כך? לא קלטתי שזה אני, כאילו, אדם בתוך חלום. אומרים, תקשיב, אתה בתוך חלום של עצמך, זה אתה. מה זאת אומרת, זה אני, זה לא אני. זה קיר. מה זה קיר? אבל אתה עכשיו ישן. זה אתה. לא, זה לא אני. אבל מה עוזר לי גם להבין ש... לא יודעת. מה עוזר לי גם להבין שאני בתוך חלום? כאילו, אני עדיין מרגישה שאני קיימת, כאילו. הבתוך חלום, הבתוך חלום הוא כדי, אני אסביר לך מה זה עוזר. זה כדי לחבר אותך בחוויה שתביני שזה את. הבן מה זה עוזר לך? אוקיי. אם את בתוך, אם את עכשיו מדמיינת את עצמך הולכת, ואת מדמיינת מישהו מדבר איתך, את מבינה ששניהם זה את? אם אני מבינה שאני בתוך חלום, כן. אז את חובה אחרת. תראי, את עכשיו הדמות בתוך... את עכשיו הדמות שנמצאת בתוך המחשבה של עצמך. אבל אני לא מרגישה את זה, אני לא חושבת. אני לא מרגישה, מרגישה את זה, ברור שאת לא מרגישה. קודם כל, אבל לבד איך זה עוזר? אם תביני את זה שאת בתוך חלום של עצמך, אם אני אגיד כן. אז לא, שאת לא אומר שאת לא מבינה איך זה עוזר. אז עכשיו, אז אני שואל עוד פעם. עכשיו שאת רוצה משהו, כשמשהו מכעיס אותך, בוא נהיה בפרקטיקה, משהו נגיד מכעיס אותך, מה שאת צריכה לעשות זה לשאול את עצמך, כאילו, אל תסתכלי רגע אחד על מה שמכעיס אותך. תסתכלי על זה שיש לך כרגע רצון שלא רוצה את המציאות. אוקיי. תשאלי את עצמך, למה כרגע אני לא רוצה את המציאות? זה מה שצריכה. עכשיו, אל תנסי למצוא סיבות, אני לא רוצה את המציאות כי הרעש מפריע לי, כן? זה לא אומר כלום, כי למה הרעש מפריע לך? זה לא ענה שום דבר. למה אני, למה יש מישהו שלא רוצה את המציאות? זה מה שצריכה לעשות. אם תסתכלי על זה, כאילו את מסתכלת החוצה, היא מציקה לי. לא. במקום להסתכל, היא מציקה לי, במקום להסתכל, היא מציקה לי, תסתכלי פנימה, מאיפה בא לי, קחי אחריות, לא היא מציקה לי, מאיפה בא לי שאני לא רוצה את הרעש שלה, לא היא מציקה לי, זה אני מציקה לעצמי, למה אני לא רוצה את הרעש שלה? בואי נעשה, למה את לא רוצה את הרעש? נגיד שהיא מציקה לך, אוקיי? למה את לא רוצה שהיא מרעישה? שאלה קשה, כי פתאום אני שמה את כל הסיבות בצד. את לוקחת אחריות. כן. אז, אוקיי, זה משהו גורם לי לרצות, לא לרצות את הרעש. שתרכזי. את באמת חובה שזה משהו גורם לך? או שאת עדיין חובה שזה את? לא. כן, אבל זה...